Sishma be koil Hashem alikev. Koil. רוצה לספר סיפור. אתה רוצה לספר סיפור, תמיד. אני מספר סיפורים מגילוי אלוקות שהיה בימים האחרונים. זכיתי להיות אצל אבא של הרב שבוע שעבר. מי שרוצה להתעורר בתשובה, דוגו, יכול, כן? מי שרוצה להתעורר בתשובה באלול, שלא יפתח שום שפר מוסר. לא, אני לא רוצה להגיד שמות, שלא יהיה חס שלום, היו בטרף, יזרקו אותם משם. אני מפחש, מה שמדברים פה מגיע למעלה. מה שמדברים פה מגיע למעלה. אני בטוח. זה סוף מוסר, משהו. אני בטוח. אני לא רוצה להזכיר שמות. מי שרוצה להתעורר בתשובה, שלא יפתח שום ספר מוסר באלו. מה שאני אומר, תשבו את בנידוי, בחרם, בשרמתם, בנחת, בגזי רסנבי. שלא יפתח שום שם, אני אגיד לך למה. מה אגיד לך למה? מה כן? אני אגיד לך למה כן, מה כן? אני אגיד למה כן. אני רואה שהייתי סגר שלא מרוצה. מה אתה לא מרוצה? מה אתה לא מרוצה? אל תדאג, אנחנו רק בעד הקדוש. רק בעד הקדוש. לא נגדו. רק בעדו. יש תלמיד שחולק עליך. יש חולק. אבל אני לא חולק.